היי חבר'ה, היום אני רוצה להציג בפניכם תוכנה מדהימה שנקראת Portrait Professional בגרסה החדשה של ה-11. היה לפני זה את ה-10 שהיא גם הייתה ממש טובה, אבל בגרסה החדשה עשו ממש שיפורים לעבודה יותר מדויקת, יותר קלה ועם הרבה יותר אופציות. אז בואו אני אעבור איתכם איתה ככה בקצרה, שתוכלו לראות בעצם את הדברים הבסיסיים שניתן לעשות בתוכנה הזאת, ואת השאר אתם כבר תגלו לבד. אז ככה, מה שחדש קודם כל בגרסה הזאת, לתוכנה יש זיהוי פנים אוטומטי. כפי שאתם רואים, ברגע שהעליתי את התמונה, היא לבד זיהתה כבר את תווי הפנים, איפה העיניים, איפה האף, איפה הלסת, הכל, רק שהסימון שלה הוא לא מושלם. פה אנחנו בעצם צריכים לתקן את הסימונים האלה, וזה מאוד חשוב על מנת לקבל תוצאות כמה שיותר טובות לאחר מכן. כמו שאתם רואים, התוכנה מציגה לנו פה חלונית שאנחנו צריכים לבחור ולהגיד לתוכנה האם מי שבתמונה זה בחור, ילדה או ילד. במקרה הזה זאת בחורה, אבל אם אתם מעלים תמונה של ילדה או ילד, חשוב לזכור שהם צריכים להיות בערך פחות מגיל 12. כמובן כאן זה לא המקרה, לכן אנחנו נבחר בחורה, וכמו שאתם רואים יש לנו את כל הסימונים כאן, ובכל אחד מהריבוע הזה ניתן להתקרב ולעשות זום על מנת לאפשר לנו בעצם לסמן את זה בצורה יותר מדויקת ונוחה. כפי שציינתי לפני כן, מאוד חשוב שתקדישו לזה את הזמן ואל תמהרו עם זה. תסמנו כמה שיותר קרוב שאפשר לקווים האמיתיים של הפנים, כי זה בעצם מה שייתן לכם את העבודה יותר מדויקת בהמשך. אם אתם תשקיעו בזה כרגע, אתם תצטרכו לעבוד יותר קשה אחרי זה, וזה לא מומלץ, זה סתם מעכב אתכם בעבודה ופשוט באסה לעבוד ככה. כפי שאתם רואים, אני מתקרב לכל אזור בנפרד על מנת לסמן את האזורים כמו שצריך. אל תיקחו ממני דוגמה, כי אני עושה את זה בצורה ממש מהירה ולא הכי מדויקת, כי אני רוצה לעשות את ההדרכה לא חצי שעה ו40 דקות, לעשות לכם באמת את ההסברים כמה שיותר מובנים, איך גם בצורה מהירה, כדי לא לחפור לכם יותר מדי. אזור האף והפה. התוכנה די מסמנת קרוב למה שצריך להיות, אבל כמובן שאנחנו חכמים יותר מהתוכנה ואנחנו רואים טוב יותר, ולכן אנחנו צריכים לעשות את התיקונים הנדרשים מאיתנו. ואני שוב אחזור על זה, אל תמהרו בקטע של הסימון, קחו את הזמן ותעשו את זה כמו שצריך, כדי להקל עליכם בשלב מאוחר יותר, ועל מנת להוציא תוצאות מקצועיות יותר. כי אחרי הכל, כשאתם עושים תמונה ואתם עובדים עליה, אתם רוצים שזה יצא כמה שיותר טוב. לכן אסור לזלזל בשלב הזה. אחרי שסיימנו עם הסימונים, ניתן ללחוץ על כפתור ה-Next שכאן מצד ימין למעלה, או פשוט ללחוץ על מקש הרווח במקלדת, שזה מה שאני אעשה כרגע, והתוכנה תתחיל לאבד את התמונה בעצם, על מנת לתת לנו את התמונה אחרי ליטוש שהיא עושה. תכף אנחנו נראה את התוצאה. כמובן שאנחנו לא נסיים שם, כי אפשר עוד המון דברים לעשות בתוכנה הזאת. אז כמו שאתם רואים כאן, קיבלנו את אחרי הליטוש, אבל זה עיוות את אזור העיניים. לפעמים זה קורה, לא תמיד, אבל זה קורה לפעמים. זה ניתן לתיקון מאוד בקלות. כאן מצד ימין, מתחת הכפתור Face Sculpt Controls, אתם לוחצים עליו ואתם יכולים לשלוט על כל אזור בנפרד של השינוי, אם זה תווי פנים, אף, עיניים, פה,
מרחב של מרחק עיניים אחד מהשני, כל דבר. מה שאנחנו נעשה כאן כרגע, מאסטר פייד, זה בעצם מוריד את הכל למטה, ואנחנו רוצים להחזיר את זה כמה שיותר לצורה המקורית שלה. כמו שאתם רואים, כמעט ואין שינוי בפנים, שזה מה שאנחנו רוצים. ובעיניים אפילו ללכת יותר רחוק מזה, כדי להחזיר ממש את הצורה הטבעית. אתם יכולים להתקרב עוד יותר לאזור הפנים על ידי לחיצת הכפתור אחד על אחד, בצורה כזאת, על מנת לראות אם יש מה ללטש עוד מעבר למה שהתוכנה עשתה. וכפי שאתם רואים, התוכנה לפעמים משאירה מנקודות כאלה שהיא לא ליטשה עד הסוף. אנחנו יכולים לתקן את זה בלחיצת הכפתור המכחול כאן מצד ימין עם הסמן פלוס, וללטש את האזור שהתוכנה פספסה. כפי שציינתי, אנחנו רוצים לשמר כמה שיותר מקוריים ולא לעשות יותר מדי ליטוש, כי כמו כל דבר אחר בחיים, יותר מדי זה גם לא טוב. אז כפי שאתם רואים, ממש נגיעות קטנות באזורים שצריך, לא מעבר, להיות נאמנים כמה שיותר למקור. ונחזור לגודל יותר גדול. אנחנו לא רוצים שיהיה לזה מראה יותר מדי פלסטי לבן אדם שבתמונה. אנחנו רוצים לשמור על תווי הפנים שלו, כמובן, שיראה כמה שיותר טבעי. לאחר שסיימנו לעשות את זה, ניתן כאן כמובן גם לשלוט על כל האזור של האור בתמונה, וזה חשוב מאוד להקדיש לזה תשומת לב, כי כשאתם עושים שינויים באזור האור תחת הלשונית Skin Coloring Controls ואתם לוחצים על כפתור View או Edit Skin Area, כפי שאתם רואים, רק הפנים מסומנות. יש בתוכנה אופציה לעשות שיזוף לבן אדם, לעשות לו שיזוף, שזה יפה יותר. אבל ברגע שרק אזור הפנים מסומן, השיזוף יושפע רק מאזור המסומן. לכן מאוד חשוב שכל האזור של האור יהיה מסומן, עם הפנים גם הגוף. כי אתם לא רוצים שאם אתם עושים למישהו שיזוף, שרק הפנים שלו ישתספו והגוף יישאר אותו דבר. כי זה ממש לא מקצועי וזה יראה גם מצחיק. לכן חשוב לסמן את כל אזור האור. וגם כאן חשוב לציין שאני חוזר על עצמי ואני אומר, אל תימהרו, תקדישו לזה את הזמן, תסמנו את זה כמו שצריך, לא כמוני שאני כרגע עושה את זה מהר. תתקרבו לתמונה אם צריך על מנת לשלוט על האזורים בצורה טובה יותר. כמו שאתם רואים, אני עושה סימונים. אם בורח לכם מדי פעם החוצה, זה לא נורא, זה ניתן לתיקון ואני תכף אראה לכם גם איך. אני תכף אסיים לסמן כאן. כשאתם רואים מהמהירות יש לי בריחות קטנות, אבל אני תכף אתקן. כפי שאתם לחצתם על ליטוש, אז יש כאן גם מברשת עם מינוס. כל פעם שאתם נמצאים בקטגוריה מסוימת ואתם על מברשת, הפלוס זה מוסיף את האפקט, המינוס זה מוריד את האפקט. אם אנחנו לוחצים על מינוס, ואנחנו, אחרי שאתם לחצתם על אוקיי, תכנסו עוד פעם, ולא פה, אלא פה. כשנכנסה cut back, זאת אומרת לחתוך בחזרה, וברגע שאתם עוברים על זה, זה מוחק, כפי שאתם רואים, מוחק את האזורים המסומנים הלא רצויים. וזה גם חשוב שלא יהיה מסומן סתם דברים מיותרים, כי אנחנו לא רוצים אפקט של מה שאנחנו רוצים באזור שאנחנו לא רוצים שיהיה את האפקט. אז אחרי שסיימנו בעצם לסמן, לוחצים על כפתור אוקיי, וכפי שאתם רואים יש כאן
כפתור בשם 10. 10 זה שיזוף. ברגע שאתם מרימים את זה, אתם רואים זה מוסיף שיזוף לכל התמונה, לכל אזור האור בעצם. אם היינו משאירים את זה רק על אזור הפנים, רק הפנים היו משתנות והגוף היה נשאר לבן. לכן מאוד חשוב לזכור לעשות את זה תחת הכפתור Skin Coloring Control, View או Edit Skin Area. פה אתם מסמנים או מורידים סימון מיותר. ניתן בתוכנה הזאת גם כמובן לשנות צבע עיניים, לשנות צבע שיער, כל מה שבא לכם לעשות. אם אתם רוצים לשנות עיניים זה מאוד קל, על ידי לחיצה על כפתור Eye Controls, Change Eye Color. אתם יכולים לשנות לאיזה צבע שבא לכם. כרגע אני עשיתי על צבע כחול, כשאתם רואים לפני ואחרי. תוכנה מדהימה, תשחקו עוד עם כל מיני פונקציות בתוכנה הזאת, תגלו מה אפשר לעשות בהם. יש פה המון דברים שאפשר לעשות. מקווה שאהבתם את התוכנה, שנהנתם לצפות במדריך הזה. תעקבו אחרי הערוץ שלנו, אנחנו מעלים כל פעם מדריכים, גם לתוכנות, גם לכל מה שקשור לעולם הצילום. מי שצלם מתחיל אז הוא יכול להיעזר בהדרכות שלנו. נשמח לתגובות ותמשיכו לעקוב אחרינו, ואנחנו מעלים כל פעם חומר חדיש ואיכותי, לא תתאכזבו. אז המשך צפייה מענה וביי ביי.